מאוד קל לראות אותו עם החופה, אתה יודע? בטח. איך הוא טס עכשיו אחרי הכיוון של הבקרים? ממש על הזמן. אחרי הכיוון של הבקרים הוא טס טוב? אני עוד לא רגיל לטריקופטרים. אתה הכנסת אותי לקטע הזה, לסרט. תענוג, לא? ממש על הזמן. אתה תכף תגיד אותו. איך המנוע מאחורה מסתובב? התיקונים, אתה רואה תיקונים מאוד קטנים. אל תשתווה, התחלתי להתרגל אל הרעיון, אל תתפרע. ורוח לא מפריע, נשמע. יש רוח חזקה היום, נשמע. טדי, מה קרה?